אני מצלם. אל תצמד אליה, אתה יודע, סוחה. אל תלך לשם, רק פה. תראה איך הגשר הזה הוא פתוח שם, אין לו פה עובדים. רבי, תחזיקי אותה! זהו, איתי, תתקעלי ותמיד. זהו, איתי, תמיד. וואו, איזה חלום! איזה חלום! תצריט אותי לייצר לי! What a beautiful! אתה חייב לעלות לפסק היום! תראה את המשטרה, די. הוא בא אליך מיוחד. לעשות אותה מהר מדי. turn around. אתה בעונש, רק אגיד לך. אמרתי לך, סע לאט, הוא בא בספיד אליך. כן, סע. רק תיסע, סתובב. לא יודע. רגע, בעוניה כתוב רובי, לא? סע לאט, קח ימינה. רובי פרינסס. מה אומר? לא, הוא רק אמר להסתובב, זה הכל. ראית איך הוא בא בספיד? בגלל אתה לא ראית אותו, הוא בא משם ככה, עקף את כל האונייה. אתה לא ראית איך הוא יצא לנו בספיד? אתה יודע איזה טיל הוא בא? הוא אחרינו? לא, הוא אתה הלך. יודע? הוא הלך, הוא גם את ההוא עצר אותה. יודע למה? כי אסור להתקרב לאונייה? עכשיו אולי אנחנו באים להיכנס לאונייה או משהו. ראית איך הוא יושב עם ההקה ככה? איזה טיל הוא בא, ואיזה תת מקלע, אין לו מקדימה. No, they start shooting them. למה אנחנו לא יכולים? לא יודע, הוא אמר לך אסור להיכנס, אני לא יודע. יאללה, סע, תראה את זה. לא, הוא אמר לך תסתובב. אבא, תיקח נרבוסה. תיקח נרבוסה? יש רק לחלוק של שם. קח שמאלה. אני חושבת שהוא ראה את הילדים, אז הוא ככה פתאום... יש לך תהליך רוב השם. תיקח נרבוסה. לצד. איציק עלה לו אדם לראש. עלה לך אדם לראש, התגעת. לא, תשמע, מה קרה לך? לא, עם האונייה שקבע התלהבת. כבר לא ידעתי להכניס רבס, להוציא את התת מקלע. זה קישט גם את ה... רוצה לקרות מהמים, אבא, רוצה לקרות את המים. זה הקרוס גם של פה? כן. לא, זה נראה לי שומרים על האוניות פה. הוא היה מאחורי האונייה, אני לא דורשת, אבל הוא פתאום בא... הוא אמר אסור להיכנס לשם, אני לא יודע אבל עד איפה אסור להיכנס. אבל איזה סירה, איך הוא בא בתחרות. היא זזה. זה עשה את דבר הענק, אתה יודע מה זה? צילמת אותי עם הדבר הזה? צילמתי אותך. אבל הייתי צריכה, אני חבל, לא קמתי מהר, הייתי עושה תמונה. לא, מה אתה... בוא נחזור. לא, מה, תמונה מקרוב. בוא נחזור, נגיד לו סטאר שוטינג. נגיד לו פיקצ'ר. 4:25. אני יכול לחזור לכי. עושים פיקניק. תראה איזה יחטה, זה כבר אונייה, זה משהו מטורף. זה גם מלא חדרים, לא? זה 1,000,000 חדרים. מה זה שמה?